מרגיש שחלק מסוים בגוף האישה, אני מאוד אוהב אותו, שאני מאוד אמשך אליו. זה לאו דווקא, לאו דווקא בפנים, לאו דווקא בחזה, זה משהו מאוד ספציפי. ולמשל, לפעמים אני הולך ברחוב, ואני שם לב שאני לא מעניינתי בכלל מהפנים, מהחזה, אלא אני מסתכל רק על ה-X ספציפי. חלקי, על ה-X הספציפי הזה, בדיוק. עכשיו, חוץ מזה שאני מסתכל נגיד על ה-X הספציפי, אז כשאני מוצא, זאת אומרת, יש איזה משהו בי שאומר, וואלה, שמה, אני חייב למצוא את ה-X הספציפי המושלם הזה, אצל מישהי שאני בשלמות, ואז אני... אז תגאל. ואז מה? אז תגאל. אז תגיע להערה, תבוא גאולה, תהיה מאושר. אני אהיה מאושר, אני אהיה... זה הכוונה, תגאל הכוונה תהיה שלהם באלף. ומי ש... הבנתי, הבנתי, תגאל באלף. תגאל באלף, כן. כן, זה מה שהתכוונתי. ומי שנגיד אין לה את זה, אז אני אומר לו, זה לא בשבילי, אני לא... עד כאן. זאת אומרת, יש משיכה ותחייה, וכל הזמן מציאת המציאת... סביב איקס ספציפי. בלתי, בדיוק. וחוץ מזה שזה כאילו חיפוש כזה שמופיע כזה. אתה עוד מצלך טוב, כי יש כאלה ש... אתה עוד לפחות יודע מה אתה רוצה. אוקיי. יש כאלה גברים שמחפשים שהיא תהיה מושלמת, אבל הם לא יודעים במה אפילו הם מחפשים. ואז הם אף לא מוצאים אותה, כי אומרים היא לא מושלמת, אבל הם לא אומרים לו, ומה יעשה אותה מושלמת, הם לא יודעים. אתה עוד לפחות יודע מה יכול לעשות אותה מושלמת בעיניך. כאילו זה איזה פרט כזה, שולי קטן, שהפרט הזה הוא כאילו בונה את כל התמונה, לא, אבל העיקר שהיא תהיה עם הפרט הזה, כי אם היא לא עם הפרט הזה, אם היא חכמה, אם כיף לדבר איתה, אם פה, אם שם, כאילו משהו עדיין חסר. אוקיי, אתה רוצה שאני אעזור לך להתמודד עם זה? שנייה, אני לא מוכן להתנסה. וזהו, וכשאני מוצא עוד משהו קטן, כשאני מוצא אחת כזאת, אז אני כל הזמן מסתכל על הפרט הזה, וכשאני נורא כיף לי עם מישהי אחרת, שנגיד כיף לדבר, כיף לצחוק, כיף להיות ביחד, לשתף, אז אני גם כל הזמן מסתכל על הפרט הזה, ואני אגלה לך סוד. אני אגלה לך סוד. זה גם מתחבר לסיפור הזה. הכל מתחבר לאותו דבר. גם לך יש אובססיה. אם כל הזמן מחפש איך זה מתחבר. מה שאני רוצה, זה בגדול להוריד את המתח מזה. אני אסביר לך. אוקיי, דבר. עכשיו נתחיל מההתחלה. מה הוא אמר? כל אחד יש במוח שלו משהו. מה הוא אמר? הוא אמר משהו שמגיל מאוד צעיר. מה שאני זוכר את עצמי. זה עוד מלפני כן אפילו. מלפני כן, נכון, זה בא... סתם, לא משנה, תקשיב. אני מסביר משהו פשוט. הוא אומר שהוא מנסה לפתח מערכות יחסים והוא לא מצליח. למה? יש לו משהו שמגביל אותו. כל אחד יש את ההפרעה שלו. ההפרעה שלו אומרת שהוא צריך בגוף של האישה שיהיה משהו ספציפי, ועל זה כל הפוקוס שלו. זה כל אכפת לו חכמה, יפה, מוכשר, לא יתואר כלום. לא, זה אכפת. כן, אכפת, רק זה יוצא איבד פרופורציות. אמת? אמת. יפה. ועכשיו מה קורה? עכשיו אתה כבר בחרדות. כאילו גם אם אתה מוצא את מה שאתה רוצה, לא בעד שאתה מוצא את זה. גם אם אתה מוצא את זה, אז אתה כבר אומר חרדה, אולי זה ישתנה, ואולי פתאום יהיה בזה איזה פגם. גם נכון? לא, זה לא. פשוט לא מצאת. כי אני לא מוצא. אבל זה מצאת. לא, כי אני מוצא, אבל הם מאוד... אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. נניח שאתה בא לך בראש ששיער יפה של בחורה, זה שהוא צריך להיות גם בצבע שחור וגם בצבע בלונדיני בו זמנית. אני אומר, עכשיו כל בחורה שאתה מחפש, לא יודע, יש לה שיער שחור ובלונדיני בו זמנית, היא לא מושלמת. נמשיך לחפש את אותה אחת. זאת אומרת, בסדר, תמשיך לחפש, ועד שתמצא. ואם תמצא, מי יודע? אולי תמצא. אולי יש גבלים, זה בחצי מודיני, חצי זה. אוקיי, אבל הוא רוצה גם שעכשיו, בוא נסביר לך מה הפתרון. הפתרון פשוט, הנושא מאוד פשוט. הפתרון הוא לשנות את התפיסה שלך ביחס לציפיות שלך מזוגיות. אנחנו מדברים על קטע של זוגיות בסוף, נכון? או קשר. לאו דווקא קשר כלשהו, לאו דווקא זוגיות, משיכה, בסדר? הקטע של משיכה, כן. לא, משיכה, משיכה, עכשיו תראה. הסיבה שקשה לך להימשך, זה בגלל שאתה מחפש, מה אתה מחפש? את התמונה של שלוש. לא, בגלל שאתה מחפש שלמות. אתה רוצה שזה בדיוק מה שאתה רוצה. אני מתחייב לך שלא משנה מה תעשה, לא תמצא בדיוק את מה שאתה רוצה, ולכן אבוד לך. יש רק דרך אחת שאתה יכול להתחיל להימשך. אם אתה בראש, איכשהו, תשנה, תשחרר את המחשבה שאומרת, אני רוצה שזה יהיה מושלם.
המחשבה שאומרת, אני רוצה שזה יהיה מושלם, היא זו שאחראית לכך שאתה לא מצליח אף פעם להתחבר. לא, לא שזה יהיה מושלם, אבל שזה יהיה ברמה מסוימת. זאת אומרת, יש איזה רמה מסוימת. כן, אבל אתה רוצה בדיוק את זה, ולא פחות. לא, אני רוצה משהו בצורה של זה. ואם אין? ואם אין, אז אני לא יכול להתחבר. אז מה אתה רוצה? רגע, נגיד שיש. אני רוצה לראות מה שאני רוצה. מה שהוא לא יודע זה משהו אחר, שגם אם יש, שגם אם היא רוצה אותו, גם לא יהיה מרוצה. את זה הוא עוד לא יודע. הוא עוד לא יודע שגם הוא ימצא את זה, וגם אם אלוהים יתקשר אליו ויגיד לו מה אתה צריך, הזמנה אישית מייצר לך, והיא תגיד לו אני רוצה אותך, גם אז הוא לא יהיה מרוצה. זה לא משנה בכלל, לא משנה איך הוא יסובב את זה, לא משנה איך צלב את זה, אתה לא תהיה מרוצה. אין מרוצה ב-100%. אם תבין את זה, יהיה לך טוב, לא תבין את זה, יהיה לך רע. זה הסיפור. אוקיי, אז איך אני מוריד מזה את המתח? מה שאני רוצה זה להוריד מזה את המתח, להגיד שאני אגיע לנחת בעצמי, להגיד רק שנייה, רק שנייה. יש לי, אגב, זאת שאלה קטנה, טוב, אבל לא משנה, אחר כך. להגיד, בסדר, אני באחר, אז החיים מסורתי שאני אוהב נשים רק עם כזה וכזה. עכשיו, או שיש לה את זה, או שאין לה. אם זה כל כך חשוב, אז לא. אז היא פחות מושלמת. אז היא לא בשבילי. אז אני אחפש מישהי שהיא כן. ואם לא תמצא אבינה, אבל אני כל הזמן מתעסק בזה. אבל גם אם לא, אז אני... אז אתה רוצה אולי באופן כללי פחות בכלל להתעסק בבחורות? גם זה אולי הכיוון. אני מדבר רצינות. גם זה. לא, כי אם אתה כבר מתעסק, אז אתה כן מחפש. לא, אני רוצה שיהיה לזה פחות משקל, להגיד וואלה כן, כן, יש לה. מתקרבים, מנסים, או שאין, לא, טוב, בסדר. שזה יהיה נורא... אבל מה זה מייצג עבורך? אבל מה זה משנה אם יש או אין? מה זה מייצג עבורך? מה יש מאחורה? כי אם יש, אז... מייצג איזה כניעה? מייצג איזה בילטין פרוגרם? איזה תוכנה, משהו שלא יודע, שככה נולדתי, שאם יש לה, אז זה פותח, אז זה פותח, פותח איזה שם דתות מסוימות אצלי. איזה רגשיות? רגשיות. של מה? של קבלה, של אכלה, של... פתיחה להכל ו... אוקיי, אז עכשיו אנחנו נגיד לך מה שאמרתי לה, אולי תשיג את הפתיחה, ההכלה, הקבלה בדרכים אחרות, ואז היא יוריד לך את הצורך להשיג את זה דרכה. זה גם רעיון. אני מנסה כל... אתה שמעת, הבנת מה אמרתי? הבנתי מה. מה הבנת? שאם אני אשיג את זה בדרכים אחרות... אז תהיה פחות אובססיבי. נכון, עם הזמן זה יורד. אבל... מה שאומר... למה אתה רוצה לשים? בואי נגיד שעכשיו אני מביא לך בחורה כזאת. בסדר? והיא גם רוצה אותך אפילו. ובנוסף לכל, היא כל מה שאתה רוצה. אתה תהיה שמח? כן. עכשיו, למה? מה זה ייתן לך? מה זה ייתן לך? מה הפרט הספציפי הזה נותן לך להרגיש יותר? מה אמרת? פתיחות? מה אמרת בדיוק? איזה הבדיל? פתיחות, מלאה. לגמרי, מפתח. אוקיי. אז אולי תנסה, זו התחושה החזקה שאתה מחפש? שכאילו אחרי קנייה של שנים לאיזה משהו, פתאום זה הגיע ואז אני בנחת מוחלט. אבל אז אתה תתחיל לסבול. לא. כי אז לא יהיה לך כל שום דבר שאתה מחפש אותו יותר. לא, ואז אני יפסיק לחפש לגמרי. לא, ואז אתה תחפש דבר חדש שעכשיו מתחיל לעניין אותך. ואז אני יפסיק לחפש נראה לי. אז תראה, לך נראה, אני אומר לך מה יקרה, זה לא מה נראה לך, יש חוקים פה. החוקים אומרים שברגע שתמצא את מה שאתה רוצה, אתה תיכנע, אתה תהיה באופוריה, אבל מהר מאוד זה יברח לך ואתה תתחיל לחפש עכשיו משהו חדש. אתה תתחיל לחפש מטרה חדשה, אתה תחפש מה אני יכול לחפש. אתה תרגיש כל כך טוב מזה שמצאת, שיהיה לך רע מזה שמצאת, כי עכשיו אתה אומר, אבל איך אני יכול להרגיש את אותו טוב עוד פעם? בסדר, אני מבין. אז תסתכל, אם זה, נגיד, מופיע אצלי מהילדות, אני רוצה לשחרר לגמרי את המתח הזה ולזרום עם החיים, נכון? מה אתה רוצה? לא לרצות את זה? מה אתה רוצה? למצוא את זה? לא לרצות את זה? מה אתה רוצה? תגדיר הגדרה. כל דבר יש לו כיוון. מה שאני רוצה זה לא להיות כל כך תפוס בזה. לא, הבנתי, למה אתה תפוס לזה? למה אתה תפוס לזה? למה אתה תפוס לזה? כי אתה תפוס לדבר שאתה חושב שתשיג מזה, באמת? לזה שזה יגרום לי לאיזה השלמה, לחיבור ולאושר. זאת אומרת שאתה תפוס,
אתה לא אובססיבי לגברים, אתה אובססיבי, כאילו בהקשר שלה, אתה אובססיבי למשהו ספציפי שאתה חושב שאם הוא יהיה, אז אתה תרגיש משהו. נכון? בדיוק אותו סיפור. אז מה הפתרון? יש כמה פתרונות. או שתקבל את זה שאתה פשוט סובר מי יש את האובססיבי ואין פתרון, או שתמלא את ה... או שתשיג את אותם תחושות בדרך אחרת, או שפשוט תוותר על הרצון להשיג את אותם תחושות. מה אתה מבין? או שאני תחזור מקשה שוב? או שתקבל את זה שאתה סובל מכך שיש לך אובססיה. איזה מה יש? סובל. או שתגיד לעצמך רגע אחד, למה אני אובססיבי? למה אתה אובססיבי? כי אתה רוצה להשיג, כי אתה חושב שבאמצעות הצורה הספציפית אתה תשיג תחושה מסוימת, אז תנסה להשיג את אותה תחושה בדרך אחרת. ואם תצליח להשיג את אותה תחושה בדרך אחרת, אז תראה לך אובססיה. או שתיפטר מהרצון להשיג את אותה תחושה. נכון. ובאופן כללי, מה בן אדם בכדור הארץ מגלה שיש לו רצון? סובל. מה האלטרנטיבות? אחד, לקבל איזה סובל מזה שיש לך רצון. שתיים, למלא את הרצון. שלוש, להיפטר מהרצון. יש עוד אפשרות. אוקיי. עכשיו תגיד מה... וכאילו זה, זה המופשט של התשובות. כאילו, הנוסחה שאמרתי לך היא ביטוי של הנוסחה הכללית יותר. יש לך רצון ויש לך חיסרון. מה האלטרנטיבות? רצון באופן כללי. מה האלטרנטיבות? אחד, לקבל את זה שיש לך רצון נצחי ותמידי שגורם לך תמיד לא להיות מרוצה גם. שתיים, למלא אותו בצורה, תמיד לרדוף אחרי למלא אותו. שלוש, לאיכשהו להיפטר ממנו. מה זה לקבל אותו? נכון, יש לי רצון, וכבר כזה. מחויב, וזהו. מה זה? אז אם אתה עושה את זה במה... להשלים בחיסון. אתה מפטר אותו. גם נכון. ברור, כל אחד מהם אתה צריך כדי לעשות, אתה צריך לעשות כל השלושתם. ברור, לא? היום אפשר לכל לסדר. מה? היום אפשר לכל לסדר. חוץ מדבר אחד, את המנגנון שאומר אני לא מרוצה אף פעם. אבל לא אומרת. אני יודע מראש שלא יהיה מרוצה, זה לא משנה, אנחנו גם מכירים, זה לא מלפני 20 שנה, מלפני 20 שנה אנחנו מכירים, מכיר אותו מלפני כבר. עוד לפני שהוא נכנס לכדור הארץ כבר אני ראיתי את התיק שלו. אנחנו אפילו היה מוכן. כן, מה אתה אומר? אני עכשיו שאלה כללית, שאלה תיאורטית כללית. שקשורה לזה? שקשורה לעניין, לא לצד הרוחני, יותר לצד הגשמי. אם נגיד אלוהים עשה אותי ככה, אם באתי עם תוכנת ביטקין כזאת, שאני צריך אנשים רק כאלה, אז זה נורמלי כאילו שאני מסתכל קודם על האיבר גוף מסוים הזה, ואחר כך על הפנים? תשובה, כן. גם אחרי נגיד הערה או משהו? גם אחרי. הכל גם אחרי. זאת אומרת, ככה אתה... ככה אתה. הבנתי. זה הכל. אתה שלם. זאת האמת, לא? זהו. טוב, הבנו את הנושא הזה? מה את הבנת לי לנושא הזה? מה את הבנת מהנושא הזה לעצמך? לא, אני הצלתי פה משהו. אתה אמרת להתפטר מהרצון להשיג את אותה תחושה. איך עושים את זה? איך נפטרים מזה? כשאתה שואל את עצמך למה אני רוצה להשיג את התחושה הזאת, אז אתה אומר כי משהו, וכל פעם שבא לך כי, אתה אומר אז מה? אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אתה בסוף לא רוצה. עוד פעם, למה אתה רוצה להשיג את התחושה של אוהבים אותי? לא, למה אתה רוצה להשיג? נגיד שמישהו, תעשו שטיפה לפה, ככה, זה ש... נגיד שמישהו אומר, אני רוצה להרגיש שאוהבים אותי. איך הוא יכול להיפטר מהרצון שאוהבו אותו? תשובה, הוא שואל את עצמו, למה אני רוצה להרגיש שאוהבים אותי? כי משהו. כן. עכשיו אתה שואל את עצמך, למה אני רוצה את הכי הזה? תביא עוד כי. למה אני רוצה את הכי הזה? עוד כי. למה אני רוצה את זה? עוד כי. אז מה? עוד תשובה. אבל בוא נמשיך. אז מה? אם תעשה את זה מספיק פעמים, עכשיו תגיד וואלה, לא אכפת לי. טוב, עושים. אם אתה מספיק פעמים לוקח את מה שאתה רוצה ואומר אז מה? מה אכפת לי? לא משנה. לא מעניין אותי, לא אכפת לי, לא משנה, זה בסוף, זה לא משנה. לא. אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, מספיק בנחישות. אם אתה פתאום באמצע מפחד ומתחיל להגיד ספרים, אבוד לך.
עד הסוף, עד המחשבה האחרונה, כל מחשבה שקופצת, אז מה? לא אכפת לי, אז מה? לא אכפת לי, אז מה אכפת לי? עד המחשבה האחרונה. עד שזה משתחרר. עכשיו, שצריך לציין שכל פעם שאתה עובר שלט, להקיא... הרמת קושי עולה. לא, אז הדבר הקודם, אז מתבטל, אוקיי, אז זה לא זה. לא, אז זה לא זה. נכון, בסדר, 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 גם זה נכון. אבל בסדר, זה עניין אחר. אבל לא משנה, כי ברגע שאתה תתחיל לחזור על עצמך, אתה בדיוק... אבל זה לא משנה, אתה בסוף תתעייף הרי. אם תגיד כל פעם, אז מה זה משנה, מה זה משנה, בסוף כבר ימאס לך לחזור על עצמך מקודם, אתה מעצמך כבר תפסיק לחזור על זה. כאילו אני נתתי להם חייב, כן, פשוט כבר ימאס לך, עזוב, אין לי כוח לחזור עוד פעם לקודם, אני כבר זוכר את הפשוט, כי במוח כבר יש תשובה, זה לא משנה, אז למה לחזור לזה עוד פעם? אתה מבין כאילו מעצמו כבר. כמו בבקשה שלי, יש לך כבר את הרצועה. כן, מעצמו. רגע, תגיד, למה אתה יכול? תשובות למה? נגיד, אני רוצה לשאול את עצמי, סתם כבר, למה יש את האובססיה הזאת, למה זה התפתח אצלי? הרי הפסיכולוגים תמיד הולכים לעבר ונכנסים, חוזרים לעבר. אם אני אשב עם עצמי, אני יכולה להגיע לתשובה הזאת, באמת? סוף סוף סוף. אני אענה לך, אני אענה לך. כמו שהוא שואל, למה יש את האובססיה הזאת שלו? אני אגיד לך. אם תלכי אחורה, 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 את אף פעם לא תגיעי לתשובה שתספק אותך ב-100%. את תמציא הרבה תשובות, אבל כל תשובה שתהיה לך, ולמה זה ככה? לא משנה איזה תשובה, תמיד, ולמה זה ככה? אין איזה תשובה מוחלטת, ככה וזהו. תמיד יהיה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה. לכן, אני אומר לו שאם הוא הלך מספיק פעמים, אז מה, אז מה, אז מה, אז מה, בסוף זה ישתחרר. כשהוא הגיע לסוף, ישתחרר הכל. הבנו? כן. הבנו? את הבנת?